אבינו מגרודצקי עמד בכפר חב"ד ליד בקוילן ואמר, תדעו לכם, מי שרוצה עכשיו לעשות נחת רוח לרבי, עכשיו הרבי רוצה שיצאו אברכים של הכולל לקריית מלאכי לקבל את העולים החדשים, שהשכונה תתייסד על תורה, על קהיל התורה. היינו כמה אברכים שהסכמנו מיד, כמובן גם ביקשנו רשות מהמשפחה, מהבית, מהאישה, והסכמנו לבוא לקריית מלאכי. זה היה בזיין באדר תשכ"ט, אז באנו לכאן הקבוצה הראשונה, הרב ירוסלבסקי, אני ועוד כמה שישה ממש בהתחלה, ואחר כך התווסף ל-10. ברוך השם, בכהל הזה לומדים עשרות אברכים, לומדים בעיון רב, עם מבחנים, מלגות מיוחדות על זה. במשך הזמן שאני נמצא בכהל, הספקתי הרבה חומרים, למדתי הרבה סוגיות בהלכה, סוגיות בגמרא, סוגיות בחסידות. ברוך השם, זכינו גם להוציא ספרים על ידי הטיפוק של הטיפוק חברים בפלפול התלמידים בביאור של רבי סיין יסיינו. ויש כאן את האפשרויות, יש כאן ספרים, יש כאן את הראש כולל, הרב שמואל כהן, שהוא נותן מענה הלכתי ונעים, נעים הליכות, שיעורים של הראש כולל עמוקים ומאוד פרקטיים ויישומיים. הלכה למעשה. מהכולל הזה יצאו במשך השנים יותר מ-200 שלוחים לכל רחבי העולם, יותר מכל המקומות, כי נחלת החב"ד זה שכונה שהרבי יסד, והרבי אמר עליה, כאן ציווה השם את הברכה, וראו את זה בפועל. אלו שהיו כאן, הייתה להם ברכה מיוחדת, ואנשי אברכי הכולל, גם ביותם בכולל, הרבה אז אמר, בהתחלה הרבה אמר שהכוונה שלי של הכולל לא רק שהיא בעולי חוזים, אלא גם שיעברו הלאה ויפיצו אור מסביב. הכולל הזה נקרא בהסכמה של המורד העשרה בשם אוהל חנה. ביורצייט של חנה כתוב, זה טסט עמוס, בימים של אותו יום כתוב שהרוצים ההורים הזקוקים לסיוע מיוחד לנחת מבניהם, הדבר הטוב ביותר הוא לסייע בידי לומדי תורה. ומאז הכולל נקרא בשם אוהל חנה. ובמייל ידיעה לברוך השיחת שלי למנוחה חנה וסירות נומן טרוקסטור וכולל שלושה הן נחרות למנוציא שפרה למן פעדי משפוחה וירוץ נדה כולל עודנים שעובר רביז בי אז משיח צדקנו וויתר ודוסידי נחונת קריבה תירב אסטריז בשביל אישור ברוך הלילה ומיטה לברוכס.